בוקר טוב. בוקר טוב. אילן, תגלוש יפה, אני אחריך מצלם. מה זה? בואו נעשה עוד פעם אחת את הכתום ואז נעלה לשחור. זה רגע, יאללה, שחור, נו, חבל על הזמן. זיו, אתה הולך עד הסוף. זה בקצה השמאלי של המסעדה. אתה רואה את הרחפן, לא הרחוק ביותר, השני, אחרי הכתום. כמעט הרסנו את הילד, לא? לא, זה בגליישר. זיו, לא מהר מדי, אני אחריך קרוב, אל תעצור סתם. יאללה. תעצור. יש להם מעניין אם יראו בצילוב ועוד שכמעט תכנסה בכלל. לא יראו אותה, אבל אני ראיתי. בואי נעשה קרוב? ראיתי אותה, ומה זה? מה זה? מטר וחצי, לא? כמה זה היה? פחות. אמרתי, יאללה, עוד רגע הייתי צועק הכוס של האמא שלך. סליחה על המצלמה. פנתה אליי. בואי נעשה. היא באה מאחורה. אני אומר, וואי! לקחתי ימינה. אני עוד אחד עוד
לא לזה.